שלום, קוראים לי לילך, אני בת 23, אני במקור מנתניה. אני נולדתי בארץ וגם ההורים שלי נולדו בארץ, אבל סבא וסבתא שלי משני הצדדים נולדו בצפון אפריקה. כרגע אני מתגוררת בירושלים, אני לומדת תואר שני בנוירוביולוגיה באוניברסיטה העברית. בזמני הפנוי אני אוהבת לטייל, לקרוא ספרים, לשמוע מוזיקה. השאיפות שלי לעתיד זה לגמור את התואר ולהשתלב בחברה ביו-רפואית, בין השאר להקים משפחה. המסר שלי כישראלית לעולם זה לעשות טוב אחד לשני ולכבד כל אדם באשר הוא.